תרועה נוראה שהחרידה את הדומייה הנצחית הזאת. יריחו היא העיר הראשונה אשר נפלה לפני בני ישראל בבואם לארץ כנען. עכשיו אפשר להתאכסן במלון ירדן תמורת 5 פרנק ללילה מבלי הבדל דת. חברת הרכבות הצרפתית רכשה זיכיון להניח מסילה שתוביל צליינים מירושלים ליריחו. הרכבת, האלקטרון, תנוע בכוח החשמל שיופק מזרמי הירדן. הרוח הנושבת מן הירדן מצננת מעט את החום הכבד. הסירה מתנועת על מי הירדן הירוקים הזורמים בחוזקה. כאן הירדן עושה רושם יותר כביר כשהוא מתגלה מתוך היער השוחך על גדותיו כחופה רעננה במשק גליו הקטנים. מכאן זורמים המים החיים ונשפכים אל ים המוות. מצפון ירק נצחי, מדרום כיכר המכוסה מלח עולם. אין ציץ, אין עוד חיים. איזה ניגוד נורא. החיים והמוות נפגשים ונוגעים זה בזה. בעיתונים הופיע תיאור מפורט של יום הצילומים של חברת הראינוע המזרח, שנערך בראשון לציון ביום ב' י"א אייר. צילמו את בניין בית הספר והתלמידים, ואת כל הרחובות והעגלות שעברו בעת ההיא טעונות שיבולי השעורים. הקינמטוגרף עובד והכל חי, הכל מתנועע. התלמידים פסעו בסדרת הדקלים שבלב המושבה. בעלי הפרדסים קיימו את מצוות העבודה העצמית והתיזו במשאבות קטנות מים וגופרית על הגפנים לבל ייפלו בהם תולעים. ביקב יום ההצטלמות היה יום חג. עבדו כל המכונות והמשאבות. ידי הפועלים היו מלאות עבודה. העגלות רצו, המכונות צפצפו, הצינורות הריקו יין. ימי הבציר ממשמשים ובאים, וכבר התחילו בהכנות. פועלים חדשים, רובם תימנים, מתקבלים בכל יום. בחצר היקב מתקנים את החביות לקראת הבציר. המנהל זאב גלוסקין בודק את המשקל בחצר היקב.
עיתון הפועלים הפועל הצעיר לגלג על עיקרי ראשון. כל הדברים שצולמו, ובפרט מחזות העבודה, צולמו באופן מלאכותי, כי עדיין אין לא בציר ולא אסיף. והעיקרים הם שהתנדבו בעצמם להיות הסטטיסטים בשביל הקינמטוגרף. נס ציונה נוסדה לפני 30 שנה. כאן הונף לראשונה הדגל הלאומי הכחול לבן. עיקרי המושבה גרים בבתים מטופחים ומגדלים כרמים ופרדסי הדרים. אם הבטיחו לנו ארץ זבת חלב ודבש, בא ראובן לרר, חלוץ גידול הדבורים בארץ ישראל, והחליט להגשים את הכתוב. הוא רתם לעבודה את בני משפחתו כדי להבטיח שארצנו תהיה זבת דבש. לרר למד את מקצוע הקברנות מגרמני פרוטסטנטי שפעל ביהודה. בני המשפחה למדו לטפל בנחילי הדבורים, בחברות ובטכנולוגיה חדישה המאפשרת פירוק חלת הדבש הנתונה בתוך מסגרת נשלפת ורדייה באמצעות צנטרפוגה. העברת המחברת לקרבת פרחי העונה אפשרה למשפחת לרר להגיע ליבול מרשים, טעים ומתוק. בתערוכה החקלאית שנערכה בפסח ברחובות זכה הבן משה לרר בפרס הראשון על הישגיו. צלמי הרינוע צילמו אותו טועם את הדבש העברי הטהור ונהנה. ביום כ"ג בניסן חגגו הבילויים בגדרה את חגיגת יובל ה-30 שלהם. מן הבילויים עצמם השתתפו בחגיגה רק 16 איש ואישה. ישראל בלקין וזלמן לבונטין, דוב ליבוביץ' ושלמה חזנוב, פניה ושמשון בלקין, יואל דרובין וצבי הורוביץ, מנשה מאירוביץ' ואברהם סולומיאק, יהודה וחסיה צלליכין, פניה וחיים חיסין, שלמה צוקרמן, אליהו סברדלוב ובנימין פוקס. קרוב לשעה 5 בצהריים השמיע הפעמון 30 צלצולים לזיכרון 30 שנות קיומה של בילו. לפני שער הכבוד, אצל בית הכנסת, התחילה התהלוכה עוברת בסדר זה. ילדי המושבה בראש, אחריהם הבילויים, איש ובני משפחתו, והאורחים באחרונה. זוהי עקרון ששמה הוסב למזכרת בתיה לזכר אמו של הברון רוטשילד. המנון המושבה אומר, במחרשתי כל עושרי ירשתי.
אדמת המושבה הייתה טובה מאוד למזרע תבואה, והאיכרים זכו להישגים בעמל, בשקידה, בחריצות, ויש האומרים כי גם ביראת שמיים. הפרות של מזכרת בתיה הניבו חלב משובח, ובמושבה נוסדה המחלבה בעזרת בנק אנגלו-פלסטינה. מן המחלבה המקומית נשלחו לתל אביב בכל יום כ100 ליטר חלב בחדים על ידי מסילת הברזל שברמלה. הנהלת הרכבת הוזילה את מחיר הנסיעה לרמלה לנוסעים לחגיגות הפסח ברחובות. מחיר הכרטיס הלוך ושוב הוא כעת 2 מג'ידות. מאיר דיזינגוף שכר רכבת מיוחדת לתושבי תל אביב. הקהל הרב שהגיע לרמלה יוצא בשמחה מתוך הקרונות. בן ציון מוסנזון, מנהל הגימנסיה, הגיע עם תלמידיו. רבים עולים לעגלות המחכות להם פה, אחרים רוכבים על סוסים, חמורים ופרדות. אך הצעירים והצעירות הולכים רגלי מרמלה לרחובות, מהלך 3 או 4 שעות. מספר האורחים שבאו לרחובות הגיע ל6,000 איש בערך. על יד בית הוועד ברחובות התאסף קהל גדול. משם פנתה התהלוכה בלוויית התזמורת מראשון לציון, שהלכה בראש עם דגלה, ואחריה תלמידי הגימנסיה היפואית, חברי המכבים מיפו והמושבות, ואחריהם הקהל הרב. כל התהלוכה באה עד השער המקושט, שער גדול כולו מקלעת ירק, ועליו מתנופפים דגלי תכלת לבן, וביניהם מגן דוד יפה. מאצל השער נהר הקהל אל התערוכה שהוצגה ברחובות, זו הפעם הראשונה. הקהל ראה לפניו התחלות של דברים חשובים שנעשו בארץ, בין ביישוב הכפרי ובין ביישוב העירוני. בייחוד משכו את עין הרועים התערוכה היפה של יין קרמל, הדבש הטבעי מוואדי חנין, והגבינה הטובה מהאחוזה הרטו. אחרי זה הגיעו למקום המיועד, והמכבים הצעירים התפקדו. חלצו עצמותיהם, הראו את תרגיליהם, והיו נכונים להראות את כוחם ועוז שריריהם. איזה שמחה הייתה בלב כל הקהל, בראותו לפניו מאות אחדות של צעירים חיים, בריאים וחזקים, הולכים בקומה זקופה, בראש מורם ובמבט מלא ביטחון. ב-1912 התאחדו אגודות הספורט שקמו בארץ ישראל להסתדרות אחת, המכבי. חברי האגודה החדשה מופיעים כאן לראשונה.
השתתפו גם כ-40 ספורטאים יהודיים, חברי מכבי מגרמניה, שהגיעו במיוחד לתחרויות הספורט ברחובות. ההמונים נהנו ממפגן הספורט, הקפיצות, הזינוקים, הגלגולים והעפיפות של המתעמלים הזריזים, המסמלים את התחייה. הדבר החדש הזה הוא הנוער העברי, רותח, תוסס, אדיר, נאה, רם, עליז וצוהל. רק בתוך הניגודים הנפלאים האלה של האורות הבהירים והלוהטים והצללים העמוקים נברא וקם מחדש מה שאבד לנו מכבר, מה שהיה משועבד ומובלע ומקובץ, דור צעיר ובריא של העם העברי.